ממש ממש לפני שנתיים הוצאנו את האלבום ממזרח פרוע. ממש חוגג עכשיו שנתיים, would you believe that? מה, אני רוצה משהו להאחז בו. מה זה אומר? חבר'ה, כל אחד, אני מבינה שלו, מה אתם רוצים? כן, סליחה. אז שנתיים במזרח פרוע. אלבום שחשבנו שהחרימו אותנו בגללו, בגלל התכנים. יצא אלבום השנה, השיר הבא הוא על החדשות. לא יודע מה עבר לי בראש, אבל... אקטואלי, אקטואלי. זה מה שחשבתי על החדשות באותה התקופה. לא יודע אם זה השתפר. מה שאת קובעת, מה שאת קובעת